הוא חוזר, אבל הוא קצת ביישן, אז תנו לו להציג את עצמו, חברים, אריה טוקר. וואו, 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 איזה איכות. מה שלומכם, חברים? תקשיבו, אנחנו הולכים להציג לכם המון המון הפתעות, אבל קודם כל יש כנס איחוד מרגש ב-20 ל-9. מ-9 עד 1 לגדל אריה, ובעצם מי שלא יודע, אני אתן לאריה קצת להציג את עצמו, כי חלקכם עוד לא מכירים אותו. טוב, אז מי שלא מכיר אותי, אריה טוקר, נעים מאוד. אני חוזר לקבוצת סקסס, לפני זה הייתי במשך 7.5 שנים בקבוצת סקסס, הייתי בעל עסק שהייתי צעיר יותר בסקסס, התחלתי ממש מהטלמרקטינג, הייתי נראה לי הכי טוב שהיה עד היום, למדתי ייעוץ עסקי, התחלתי להיות יועץ עסקי, גם בזה הייתי בסדר, עברתי להיות אחראי היועצים, משם הייתי סמנכ"ל תפעול, אחרי זה נהפכתי להיות סמנכ"ל פיתוח עסקי, כתבנו 4 ספרים ביחד, מאות הרצאות, מאות סדנאות, בדיוק כמו שאתם הולכים לעבור בקרוב. אחרי זה עזבתי ל4 שנים שהייתי בתפקיד בכיר בתאגיד קוסמטיקה, ווואלה, התגעגעתי. התגעגעתי לבמות, התגעגעתי אליכם, התגעגעתי לתחום הייעוץ. יש לי המון מה לתת בשפע, ובשביל זה אני פה. חברים, אנחנו מתכננים לכם הרבה הפתעות שאנחנו עדיין לא יכולים להגיד. נגלה להם בכנס מה התוכניות או שלא נגלה? לא, עוד מעט, עוד מעט. עוד מעט, אז חברים, כנס לגדל אריה, כנס העצמה מדהים, אם אתם רוצים לפרוץ לשלב הבא שלכם, 20 לחודש, מ-9 עד 1, יש רק 60 מקומות, ויש לי תחושה שזה ייעלם בשנייה, כדאי להירשם עכשיו. יאללה, תשאגו את עצמכם החוצה. ביי ביי.